נגלה לכם שמועצת מכון לאובק, שאני חבר בה, באחת משבותי האחרונות, שוחחנו על המקום של המכון לימים הללו. כלומר, לצד זה שאנחנו מתמידים, מתמידות בפעלי מחקר, בתמיכה בסטודנטים, בחוקרים וחוקרות צעירים, בפרסום, בתחומי ההיסטוריה והתרבות היהודית הגרמנית, זה המנדט שלנו הראשון. חשבנו כי המסורת הזו, אמרנו, קראנו לה הומניסטית או הדיאלוגית, היא מזמינה אותנו, קורא אותנו קריאה חזקה גם לשיחה ציבורית. כוונתנו הייתה למסורת הראויה לדיבור שתרמו להוגים כגון פרנץ רוזנצוויג, מרטין בובר, מרגריטה זוסמן, אוגו ברגמן, אפשר לצרף את ארנסט סימון, גרשום שולם. שיחה שיש בה גם משלבים ביקורתיים, מפוכחים, רדיקליים אצל הוגים כמו גוסטב לנדאואר, ולטר בנימין, חנה ארנדט, להזכיר רק מקצתם. במסורת שהיו בה השקפות עולם מעוררות השראה לביקורת האלימות, התנגדות למלחמה, לפשיזם, לצד לא מעט מחדלים וליקויות עיוורון. אבל אנחנו בדרך כלל מסכימים במועצה שלנו, במכון לאובק, שמן המסורת הזה אנחנו שווים ללמוד איזה מין שארית של ליברליזם עיקש, ליברליזם עיקש כזה. יש בו ביקורת וטענה ליושרה, מחויבות עזה לחירויות האזרחיות, צדי הצדק אפילו. ומאמץ כאמור לשמר ולחדש את היהדות כמסורת הומניסטית. אז מן המסורת הזו, שלנו כאמור רשות לומר עליה, אלא ככה על רגל אחת גם הערב, היא קורא אותנו להתמיד בשיחה, ולשמר את כוחה המרפא. אבל כן, הזמנו בנות ובני שיח, נציג אותה מיד בקצרה, ניכנס למען השיחה, שיחה יהיו שתי פעימות, שני פרקים או משלבים, אחת על הנוכחות, השנייה על המסור. אז ברשותכם אציג את עמיתי לשיחה. ראשון, מרזוג אל-חלבי, משורר ומתרגם, מבקר ספרות ותרבות, עמית מחקר לספר מדעי התרבות אוניברסיטת תל אביב. מרזוג הוא בעל חיבורים, מאמרים, מסות, שירה ותרגומים, כותב הוגה על ענייני אסלאם, האימות הישראלי-פלסטיני, ספרות ערבית ותרגום, מאמריו התפרסמו בעיתונות הישראלית והפלסטינית, הוא גם בעל הפואמה 40 כללים לשיג ושיח, שראתה הוא מעל דפי עיתון הארץ בשנת 2021. תודה שהצטרפתם על זאת, ברוך הבא. דוקטור אביטל דודוביץ' אשד, מרצה בחוג לפילוסופיה יהודית ותלמוד ובתוכנית בקרוב חוג ללימודי נשי ומגדר בתל אביב. אביטל היא היסטוריונית של התרבות היהודית של ימי הביניים, בעת החדשה המוקדמת. העבודות שלה מתמקדות בשאלה על מנגנונים תרבותיים של הבניית גוף, מיניות ומגדר, ויחסי גומלין בין מיתולוגיות, תיאולוגיה, הלכה ומנהג. בשנה הבאה יראה אור ספרה על הבתולין, גוף מיניות זהות באשכנז של ימי הביניים, ספר יראה אור בצד כרמל בירושלים. תודה אביטל שנענית, ברוכה הבאה. והשלישית שבינינו, דוקטור לילך נתנאל, סופרת וחוקרת ספרות עברית, מלמדת בחוג ספרות עברית במסלול בר אילן, שריה האחרונים בפרוזה, הרומן עבודות וימים, שראתה הרבה צעת פיק, וספרה העיוני, דון להיעלם, מסע על המכתבים העבודים של זלמן שניאור, שהתפרסם בהוצאת מגנס, וגם בגרמנית בהוצאת מכון שמעון דובדו. אז אלה הדוברים והדוברות, תודה גם לך ולך שהצטרפת. אני רק אשנן שוב את המעגל הראשון, כזור חור, אנחנו כבר תמיד בציור של פול קלה, יש בו מראה פנים, נוכחות, וגרעין או נקודה, וגם סביבה הנסובבים. המעגל הראשון על הנוכחות, כמראה הפנים פירוש הדבר גם להיות נוכח בהווה, להיות עם או סמוך, being with נגיד, או גרמנית mit sein, להיות עם אבל גם למען, סמוכים, דואגים. הנוכחות הזאת פירושה גם לכן להיות עם האחר, עם הזולת, עם הלא זהה לנו, באשר הוא
קרוב או רחוק. ואם מדובר לכן בנוכחות משונה כזו שהיא להיות גם למען, פירושה גם אחריות. כלומר, נוכחות שהיא לא רק עמידה בשם עצמנו, עמידה שלנו, אלא גם עמידה קשה עם ולמען אחרים, נעלמים. אז לכן השאלה, כיצד ובאיזה כוח אפשר לנו לשער, לחשוב היום נוכחות, במובן הזה כדאגה, כאחריות, כפנייה לעבר מישהו בעל פנים או שפניו נעלמות, עומד ממול קרוב או רחוק, סובל, לשאול לפניו ולהראות את פנים. חשבנו שאילך תפתח. כן, גלילי, אביטל, מרזוק וכל הנוכחים, שאת חלקם אני מכירה ואני שמחה לראות. תודה על על ההזמנה לדיבור, שהיא כמו שהצגת, גלילי, היא הזמנה שיש בה גם קושי שאנחנו מחויבים להתגבר עליו, כי בהזמנה לדיבור בתוך הימים והלילות שאנחנו עוברים, היא באמת הזמנה, אמרת, מיט זיין, להיות עם, היא גם הזמנה להיזכר במיט ליד, כן? להכיר בסבל או, או, או השותפות הזו, השותפות הרגשית שיכולה להיות בתוך קהילה או בתוך אזור, ואנחנו צריכים להילחם או להיאבק עכשיו על הדיבור שהוא להיות יחד, שהוא גם שותפות רגשית עם האחר וגם עם עצמנו. אז הדיבור הוא קשה, משום שהדיבור הוא באמת סמן של חיים, כן? הדיבור והנשימה הם בני ברית, כן? שלא כמו הכתיבה, כן? הדיבור והנשימה הם בני ברית, והדיבור, השיחה היא סמן של חיים, והזכרת את בובר, את אני, אתה. הדיבור הוא גם המאבק שלנו על הערכים שהם מותקפים עכשיו מכל כיוון, הערכים של פיוס, של להכיר, של שלום. אנחנו נוגעים יום ביומו במשך חודשיים בהיעדר, בפליטות, במוות, ואנחנו מצווים, כמו שאמרת, בכל זאת על השיחה, ואני חושבת, ואני רוצה לפתוח את זה בינינו, אני חושבת על האין ברירה הישראלי, אבל לא במובן של מלחמת האין ברירה, כן? שלמרבה הטרגדיה גדלנו עליה והיא ממשיכה להתגולל בנו, כן? כמו זה באמת התופת של חיינו, המוסכמה הזו שאולי צריך לדבר עליה, האין ברירה של המלחמה הישראלית, אלא הייתי רוצה לחשוב על אין ברירה אחר, אין ברירה לפיוס, אין ברירה אלא לשלום, אין ברירה אלא לשיחה, למיט זין, ללהיות יחד, למיט ליד, לשותפות רגשית. דבר נוסף על זה, ובו אני אפתח ואני אשמח לשוחח, על מראה פנים שהוא באמת הפיגורה של נוכחות, כן, להראות את פניך, לראות את פניו של האחר, גם זו הזמנה שיש בה קושי מהעול של אותם חודשיים שאנחנו עוברים בימים ובלילות, כיוון שעכשיו כשאנחנו רואים, למרות שאנחנו בזום ובכל זאת אנחנו רואים את הפנים זה של זה, וזה דבר יקר, ויחד עם זה מתגנב הצל של אלה שלא נראה שוב את פניהם, או אלה שאנחנו מייחלים לראות את פניהם ואנחנו לא יודעים אם נראה אותם שוב, פניהם, פניה של האימה כפי שהם נגלו לנו באותה שבת, פניהם של הפליטים בעזה שנגלים לנו עכשיו. אז בתוך המראה פנים המאיר יש גם את הצל שמתגנב אלינו, ובזה הייתי רוצה לפנות אליכם ובאמת לקיים שיחה סביב השאלות האלה. תודה רבה לי לך שפתחת. אביטל, תרצי? כן, הרבה דברים. קודם כל אני שמחה להיות פה ולראות את פניהם של אלה שנוכחים, נתחיל במראה הפנים הזה. אני רוצה להמשיך מהנקודה הזו שלילך עכשיו העלתה לגבי
כן, הפער הזה בין הדיבור שדורש איזה, כן, שיש לו איזה התכוונות, אם יש לו כיוון, אז הכיוון שלו הוא קדימה, לבין השתיקה שיש בה מן הנסיגה. כן, אנחנו נסוגים לשתיקה, ויש משהו שמזמין נסיגה לשתיקה לא רק בגלל האימה של הדברים, אלא גם בגלל עצם הנסיגה. זאת אומרת, מלחמה זה עניין מאוד רגרסיבי, כן? זה רגרסיה של התרבות למקומות הכי תשתיתיים שלה, של אלימות, של דברים שהם טרום מילוליים. ובהרבה מובנים, אני יכולה לדווח, כן, אם אנחנו מדברים, אם זו שיחה שהיא לא רק בממד האקדמי, אלא גם בממד האישי, אני יכולה להגיד שיש משהו ברגרסיה הזו, שהיא גם רגרסיה אל השתיקה, מתוך מחשבה שאין, כן, שאנחנו עוד באיזה שלב טרום מילולי, כן, אנחנו לא מבינים את העולם שוב, כפי שלא הבנו אותו כשהיינו בשלבים שבהם לא היו לנו עוד, לא הייתה לנו עוד שפה. וגם סוגי ההפרדות שהשפה, כן, זה מה שהשפה עושה, נכון? היא כל הזמן מייצרת קטגוריות והפרדות, ואני ואתה, והדבר הזה הוא הדבר שמאפשר את השיחה, והשלב המוקדם הוא השלב הזה שבו אנחנו עוד לא יודעים, כן, איפה הרווח בינינו לבין האחר. ומהמקום הזה של הרגרסיה, שהיא גם מאוד מאוד רגשית פרטית וגם תרבותית, עכשיו צריך לעשות את המהלך הזה המועט של השיחה, ויש משהו שאני חושבת שמעבר לבהלה שהרגרסיה הזאת מעוררת בנו, גם כדאי להסתכל עליה. אני מבקשת להסתכל עליה פשוט כי זה מנחם אותי להסתכל על זה כך, על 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 הרגרסיה גם במובן שהיא מאפשרת טיפול, כן? הרגרסיה היא גם מקום שבו מתוך הנסיגה הזו אנחנו יכולים לראות פתאום את עצמנו מחדש, כן? כשאנחנו לא יודעת מה יושבים אצל הפסיכולוג ואנחנו באיזה רגע של רגרסיה, אם יש לנו יכולת להתבונן על הרגרסיה הזו ולומר עליה משהו, אז הרווחנו איזה דבר נוסף כשנשוב אל ההווה שלנו. אז המימד של הקדימה ואחורה פה הוא לא רק על המימד, על הציר של הזמן, הוא גם על הציר באמת של המרחב, של איך אנחנו כן מתקדמים אל עבר האחר. אבל אני אגיד עוד דבר, והוא מתקשר אבל הוא גם קצת נפרד, וזה באמת העניין הזה של מי זה אותו אחר שעליו אנחנו מסתכלים. והרבה בתוך האירועים ובתוך הקטסטרופה ובתוך הדברים הקשים באמת שכולנו נחשפנו אליהם, יש איזה מנעד שבאמת של איפה הגבול. מצד אחד הזדהות עצומה עם הזוועות, כן? אנשים, אני מדברת עם אנשים שממש חווים, כן, מגלים קווים טראומטיים, והם אפילו לא היו באירועים, וכולנו נמצאים במידה כזו או אחרת בטראומה לנוכח האלימות הזו וההזדהות שלנו עם הקורבנות שלה, כן, כל אחד במידה, כן, במידות משתנות. ומצד שני, עם מי אנחנו לא מזדהים, כן? איפה הגבולות של הסולידריות הזאת, של הסולידריות במובן הכי בסיסי שלה, של איפה אני רואה את עצמי, כן? עם מי אני מזהה את עצמי, איפה הדבר הזה עובר? והתשובה המאוד פשוטה שככה הרבה פעמים ניתנת היא התשובה של הקבוצה, כן? הגבולות של ההזדהות כרגע, בצורה מאוד מאוד חדה, זה גם קשור לרגרסיה, עברו מהאנושי הכללי להזדהות הרבה יותר שבטית, נקרא לה, הרבה יותר קבוצתית, שהיכולת, הסבל הוא כל כך גדול,
שאת ה, כן, את היכולת ההזדהות שלנו אנחנו נבזבז, כן, במרכאות, על משהו כמונו, נראה כמונו, על משהו בצד שלנו, והיכולת להסתכל על הסבל של, של אחרים, כן, יש לסוזן זונטג, שהיא גם הייתה עוגה פמיניסטית חשובה, אבל היא גם הייתה צלמת ואקטיביסטית פמיניסטית, יש לה ספר שנקרא להתבונן בסבלם של אחרים, והיא מדברת הרבה על העניין הזה של, של האופן שבו מלחמות מטווחות לנו באמצעות המדיה, והיא כותבת את הספר הזה בתחילת שנות האלפיים, אז כשהיא כתבה אותו, המדיה הייתה בעיקר טלוויזיה, והיה גם אינטרנט, אבל היא לא שיערה ולא פיללה, כשהיא כתבה את זה, את מה שה, כן, מה שהרשתות החברתיות יעשו, לנראות של הסבל של אחרים, והטלגרם וכולי, אבל כשהיא מדברת על זה, כשהיא מדברת על השאלה הזו של איך אנחנו מסתכלים על הסבל של אחרים, היא אומרת שבעצם אין איזה אנחנו שהוא מובן מאליו, שהנושא ש, שעומד על הפרק הוא, הוא התבוננות בכאב של אחרים. זאת אומרת, התבוננות בכאב של אחרים היא תלוית זהות. היא תלוית הזהות של האחר. היכולת שההזדהות או אי ההזדהות שלנו, במצבים כאלה של מצבי קיצון, של מלחמה, חותכת את גבולות יכולת ההזדהות, חותכת אותם בתוך גבולות הקהילה. והדבר הזה הוא, הוא דבר מטלטל, אני חושבת, בעיקר עבור מי שרואים את עצמם כחלק מהקבוצה הגדולה הזאת שנקראת האנושות, כן? או האדם שנברא בצלם. ופתאום הדבר הזה של הזדהות, שהזהות של מי שאני מזדהה איתו היא הופכת להיות משתנה, היא דבר שהוא, אני חושבת שהוא דרמטי, גם ברמה החברתית וגם ברמה האישית. אז אני רוצה רק לשים את זה על השולחן, על השאלה הזאת של הגבולות, של הסולידריות ושל ההזדהות, ואני חושבת שאולי אני אתן רק דוגמה, המקום שרואים את זה הכי חזק הוא דווקא בתוך הקבוצה. זאת אומרת, אני מתייחסת לעניין של ה, של ה, של החטופים, שלכאורה, כן, אנחנו, כאילו הם בתוך קבוצת ההזדהות היהודית הישראלית, אבל גם בתוך הקבוצה הזאת, הגבולות של ההזדהות הם גבולות הסולידריות שלנו, במובן הזה שלמשל, מי שנחטף, כן, יחד עם החטופים הישראלים שאנחנו יודעים את שמותיהם ואת פניהם מהפוסטרים שאנחנו מוקפים בהם ומהעניין שלנו, יש עוד אנשים, כן, יש גם נחטפו אזרחים ערבים ונחטפו עובדים זרים ונחטפו כל מיני אנשים שבתוך המשחק הזה של ההזדהויות איכשהו הם לא בלב ההזדהות שלנו למרות שכאילו הם מאותו צד. אז אני רוצה רק לשים את הדבר הזה של הגבולות של ההזדהות והיכולת להתבונן בסבל של האחר, והיכולת לחוש אמפתיה, בתוך השיחה הזאת של הפנים, כן? של הזהות של הפנים. תודה רבה, אביטל. מיד אני קורא למרזוק להוסיף את, את קולו הצלול. אך ברשותכן רק הערה אחת, שדמי לי ששתיכן פתיחות הנבונות שלכן העירו, כי מראה הפנים תובע כמעט גם את היפוכו, גם הסתר פנים. קרה בכך שיש פנים שהסתתרו, פנים שסולקו, נעלמו, שאין להן נוכחות עכשיו. וזה חלק ממה שאנחנו קוראים, קוראות מראה פנים. תמיד יש דבר מה שנותר בצל, או נותר לו גלוי, התעווה או אבוד לעד. ודבר מה דומה קורה גם בשיחה. שאנחנו ססים לשוחח, אך גם משתתקים. מתגמגמים, כלומר, לשאול למילה נכונה, כי אם, ומדובר בכזה זעזוע, אז גם הדיבור, אם הוא ראוי, הוא נשמט, הוא לא מיד מופיע. אלה סתירות טבעיות לגמרי, זה לא רק פרדוקסי מסדר פילוסופי כלשהו. אבל, מזוג לחלבי, בבקשה. תודה. קודם כל זה אירוע שכאילו, מראה גם את הפנים שלי, ועל זה אני
מודה לארגנים, זאת אומרת, ללא האירוע הזה אני הייתי נעלם, לפחות לגבי האנשים שצופים בנו עכשיו. אז כאילו זה מקשר אותי לאמרה מאוד מפורסמת של ג'לאל א-דין א-רומי, כשהוא אמר, דבר כדי שאני אראה אותך. זאת אומרת, הדיבור זה גם משהו שקשור בנראות. וזה חשוב מאוד בעיתות כאלה שהמלחמה מעלימה אנשים, משחיתה את הפנים שלהם, הורסת גם את המרחב. והדיבור, אני לגבי, הוא הניסיון שאנחנו מחויבים לו כדי לשפץ את מה שמושחת, לתקן את מה שנעלם, להנחיה את אלה שלא נמצאים כאן, לרפות את הצלקות שנוצרו, לדבר במובן של שיח, וגם לקיים את מה שהמלחמה מנסה לבטל, בצלם אנוש, ואותם ערכים שאנחנו ביום יום מגינים עליהם, או מחשבים את עצמנו כאנשים שמגינים עליהם, זה צלם אנוש, זה חיים של אנשים, זה עוד 1001 דברים. אז זה ההתנגדות שלנו למלחמה, זה לדבר, זה לשוחח, זה להביא את מה שבעצם מוסתר בעת מלחמה. גם הכתיבה לפעמים נעצרת בעת מלחמה. התותחים הרועמים גם משתיקים את המוזות. הדיבור נותן למוזות להיות נוכחות, או לפחות להתבטאות, להיות נראות, אם זה בכתיבה ואם זה במילים שאנחנו בוחרים, כמו שאנחנו עושים עכשיו. אז זה לגבי כמישהו שבא מחברה שהיא לא יהודית, אז זה מרחב שהמלחמה לקחה ממני, או שאלה שמנהלים את המלחמה לוקחים את זה ממני, זה להביא את הדברים שלי איך שאני רואה אותם, זה להביא את גם את תווי הפנים שלי אל הציבור שהוא לא רואה אותי בדרך כלל, או שאני בעתות מלחמה נאלצתי לשבת בפינה שלי, דן עם עצמי, מתחשבן, מחשב מחדש את המסלול שלי. אבל פה הדיבור זה גם, אני רואה את האנשים דרך השאלות שהם יעלו, אני רואה אותם כי אני חש את נוכחותם, גם אם אני לא רואה את התמונות שלהם. וזה הכותרת של האירוע, זה כותרת מאוד מבטאת את ה... היא חשובה, כי היא מבטאת את הרצון להיות נוכח איפה שכמעט אין לך נוכחות. אנחנו בעת מלחמה הכל משתתק והכל, ואנחנו מקפידים כאן או מחויבים להמשיך לדבר, להמשיך לשוחח, להמשיך את התרבות שנעלמה, את המונחים שה מלחמה דוחקת לפינה או לאחורי הקלעים, או שהיא מבטלת במחי יד, או לקיים את הדבר הזה עם אנשים שונים ממך, שונים בתפיסות, אולי שונים בזה, זה דבר שהוא אנטי מלחמתי במהותו, וזה חשוב לקיים אותו ולהמשיך לקיים אותו. תודה רבה מאוד. בשיחה שהייתה לנו לפני הערב הזה, למרות שכולנו מכירים היטב הדוברים הערב, את אלה, ניסינו למקם את מה שאנחנו קוראים מראה הפנים, או השיחה עצמה, במסורות. ואני חייב להודות שהתגובות הראשונות, היו לא בלתי מסויגות, כמו הערב הזה בכלל, נכון? שאין לנו רשות שלא לסייג, כדי ללמוד שוב מידה ושיעור, ולא רק לשנן או להכפיל, לשכפל, דברים שכבר אמרנו, שגם בהם יש כוח מרפא, נכון? כמעט ריטואל, ובכל זאת.
נדמה לי שאחת העירה שרק המחשבה כבר נתפס לה הגב מהסיבוב לאחור, נכון? למסורת, או הליכה למקורות נראית כמעט חסרת תוחלת, ולא בלי צדק. מיד נגיד על זה גם דבר מה. ובכל זאת, רק להגיד שהמילה מסורת, כמו שהצענו אותה כאן, אין בהכרח פירושה דברים חכמים שאמרו, אתם יודעים, בעבר. מסורת היא בעיקר בצורות של המסירה, או קשיי המסירה. ממש כך, שלומדים מיד ליד. ולכן, השאלה השנייה שחשבתי לשאל אתכם, נעשה אותה מעט אחרת כדי להדהד כבר את הדברים שדיברנו בחצי שעה הראשונה. אז מאין בעצם, או איך, ליטול, לקחת, למצוא, לשאול למילים לשיחה? באיזה מובן השיחה היא כבר מעוגנת בנסור? ואיך אנחנו משקמים, כי דיברתם על כך, על השיקום, על התיקון, עם הקושי להחזיק בחיים את התביעה למראה הפנים. אך הפעם מן המסורות, כלומר אותה תביעה קשה להנחיך את הנהדר, לעמוד בשמם, לדבר לא רק על התחושות שלנו, המשותפות במעגלים של סולידריות מובנת מאליה, שבטית או קהילתית. קצת בכל זאת לשאול מן המסורות, אשר הן המקראית, הקוראנית, התלמודית, היהודית ערבית, העברית, ערבית ההומניסטית, לא בהכרח הכוונה הנכון לגופי ידע, כדי לא להישאר לבד. כי אנחנו אף פעם לא לבד, ואפילו העברית שאנחנו מדברים היום, היא כתובה וקרועה מחורבן. ויש לקחת דבר נוסף, כי אולי המסורות איבדו את דרכן, או לפחות מי שנתמנו להן, או נתנו לעצמם את הרשות, אינם העולמים. כלומר, אינם בהכרח בני שיח או שוחרי שלום, שעומדים היום בשמם של מסורות ותובעים אותן לעצמם. אז אם יש לנו רשות או כורח, דווקא לשאול לנו מקום להתמצא בהם מחדש. מה דעתכם? מה התוחלת של פנייה כזו? לא בכך פנייה לאחור, אלא דווקא תפנית לעתיד, אבל ש... היא גם התמצאות במה שתמיד ידענו, האוריינות שלנו, הסיפוריות שלנו, דברים שלמדנו, זיכרונות ילדות, ומה שנמסר. אביטל, אני רואה מכאן. כן, לא, אני רוצה לומר שזה הדבר האינטואיטיבי שאני עושה, זאת אומרת, זה מה שאני עושה, זה קל לי במובן הזה, זאת אומרת, הפנייה לאחור, למילים, לשפה ולטקסטים, היא הדבר שאני עושה גם כך, כן, ביום יום, כהיסטוריונית, אבל אני עושה את זה גם בצורה מאוד מאוד, כן, עשיתי את זה, אני יודעת, בחודשים האחרונים, כממש כתגובה לטראומה, ואני חייבת להגיד שככל שהטראומה גדולה יותר, כנראה שאני צריכה ללכת יותר אחורה בזמן, כי הדבר הראשון שקראתי היה החוקים של ליקוראגוס בספרטה. לא יודעת למה זה היה הספר הראשון שנפל לי ביד, כאילו זה איכשהו ניחם אותי הסדר הזה שהיה שם, אבל זה סתם קוריוז. אני רוצה לומר משהו על הפנייה למסורת, למסורות, ואני רוצה להגיד משהו על המחויבות, שהמחויבות, אני חושבת שהמחויבות היא יותר משהיא למסורות, היא המחויבות לפרשנות. זאת אומרת, הכוח הפרשני שלנו והחובה שלנו להתמודד עם המקורות ולפרש אותם עוד ועוד, וזה קשור גלילי למה שרמזת בנוגע לסוגי הסמכות שאנשים נוטלים לעצמם ביחס למסורות מסוימות, ולרשות שהם נותנים לעצמם להפוך את הפרשנות שלהם לפרשנות בלעדית. ואם יש איזשהו כוח נגד למגמות האלה, כי המקורות הם שם, זאת אומרת, התשתית הזאת, אם דיברנו קודם על רגרסיה, כן? התשתית הזאת היא שם, לא נוכל לברוח ממנה, נתכחש אליה, כן? זה תשובו של המודחק, הוא תמיד יחזור.
ולכן הדרך הנכונה והטובה להתמודד היא להיות מחויבים למסורות האלה במובן הזה של מחויבות לפרש אותם, להתמודד איתם, גם אם זה מתוך התנגדות, גם אם זה מתוך דחייה, אבל כל הזמן מתוך איזשהו חיכוך איתן ומגע איתן, כי אין ברירה, כי זו הדרך שבה התרבות מתקדמת. במובן הזה אני חושבת שאני יכולה להגיד באופן אישי שהדבר המאוד בסיסי הזה, כן, בתרבות היהודית, כן, של זכור ושמור, נאמר בהקשר לשבת, כן, של זכור את יום שבת ושמור את יום שבת, אני לא מתייחסת לזה בתור מישהו שלא שומרת שבת, אז הזכור והשמור שלי מתייחסים לדבר אחר, והזכור שלי הוא הדבר הזה של להיות עדה, להיות מישהי שנוכחת במציאות, אבל נוכחת במציאות גם בהווה וגם בעבר, זאת אומרת לזכור ולשמור את מה שהיה, ולזכור ולשמור עכשיו את מה שקורה, בשביל שאפשר יהיה למסור את זה הלאה, בשביל שאפשר יהיה להמשיך את ה, את ה, את הדבר הזה, כי בלי הזכור ושמור הזה, זה האטומים הכי בסיסיים של הזהות שלנו, גם הקולקטיבית אבל גם האישית, זאת אומרת, תחשבו על הדבר הזה, כן, של אובדן זיכרון. אין כאילו, אין, האישיות הופכת להיות מין משהו צף כזה, זאת אומרת, המבנה האישיות שלנו, גם כבני אדם בודדים וגם כאומות, נשענים על היכולת הזאת, כן, לזכור את הדברים, לספר את הסיפורים שלנו שוב ושוב, כל פעם בדרכים שונות, כן, הרבה פעמים אנחנו מספרים את הסיפור באופן שהוא מאוד לא מתאים, ולנסות כל הזמן לייצר איזשהו סיפור חדש ומתאים. במובן הזה אני חייבת להפנות פה למרזוק, שאני לא יודעת אם אתה יודע מרזוק, אני חושבת שסיפרתי לך שאת הפואמה הנהדרת הזאת שלך, אני ביום שנתקלתי בה בעיתון, באותו יום אני לימדתי אותה. מהר מהר לפני השיעור עשיתי מצגת עם העברית והערבית, כי באמת יש משהו בדבר הזה של היכולת לספר את הסיפור ולהבין שהסיפור שלי הוא אחד, אבל יש עוד סיפור, ושאין לי דרך לספר את הסיפור שלי בלי לשלב אותו בסיפורים של אחרים, ושאנחנו חייבים לייצר סיפורים שמייצרים ממשקים, סיפורים מטיבים, והמשמעות של סיפורים מטיבים הם לא מחיקה, לא שלי ולא של מי שעומד מולי, אלא כבוד לסיפור של האחר וכבוד לסיפור שלי, ואם זאת הבנה שאנחנו חייבים לייצר איזו שפה חדשה שמבוססת גם על הזיכרון אבל גם על איזשהם פנים קדימה שמאפשרים לשמור גם על העבר אבל גם על צלם אנוש שלנו עכשיו. זהו נראה לי, אולי יהיה לי אחר כך עוד, אבל אני אתן לחברים פה. אני אביטל, אני מאוד, כמובן שאני מסכימה ואני רוצה ללכת איתך יד ביד, אבל אני גם רוצה לתת עדות על השבר לנוכח המסורות ולנוכח המסירה. אני לוקחת את החירות להגיד דבר קשה, ואני דווקא מתוך איזה גילוי לב שהיה בדברים שלך מרזוק לגבי שאמרת הכתיבה נעלמת, נכון, שהכתיבה איננה בזמן מלחמה, ואני רוצה להגיד באופן פשוט, ואחר כך אני אגיד אותו דבר באופן קצת יותר מורכב, באופן פשוט, כשאומרים בעברית לשטח, להרוס, לגמור אותם, התחושה שלי האינטואיטיבית כאדם בעולם, כאישה, זה שאני לא רוצה לדבר עברית, אני לא רוצה לשמוע את השפה שאומרת לחסל, אשר מדובר באדם. ואני רוצה לתת עדות ספרותית, לשונית, עדות
של האדם, אני האדם המשכיל או האדם הלומד, הקורא והכותב, שנמצא בתוך הרצף הזה של המסורות וחש לפעמים אפילו תחושת ניכור, לפעמים אפילו תחושת כבס כנגד שהשפה גורמת, כן? אותן מילים, כן? לחסל, לשטח וכן הלאה. והצרה הזו, המועקה הזו, העברית, היא מוכרת לנו מתקופות אחרות, מהתקופה הזו. היא מעיקה בצורה שאין לתאר, כיוון שהיא פוגעת ביסוד היסודות של הקיום, של אדם חושב, כותב, קורא, דובר, של אדם שמאמין בשיחה, של אדם שהשפה היא הכלי היחיד שלו לחיות את חייו. ואני זוכרת, אנחנו זוכרים כולנו את הרשימה קטנה של חנה ארנט מ-43, We Refugees, אנחנו פליטים. הרשימה הזו נפתחת, אני לא זוכרת במדויק, אבל משהו כמו איתנו, המילה פליטות, לא, המשמעות שלה השתנתה לחלוטין. כן, איתנו יהודים יוצאי גרמניה ב-43, המשמעות של המילה פליטות השתנתה לחלוטין, ואני חושבת שארנט מעידה כאן על החלק הבנאלי ביותר, איבר החיים של המסירה, והוא שבירתה, ואולי מתוך הדהוד למורה שלה, היידגר, כן, השפה הפילוסופית היא הבעיה של הפילוסופיה, לא זו השפה, השפה שיש בידינו, לא זו השפה שבה ניתן לדבר פילוסופיה, או לחשוב פילוסופיה, או להגיע אל האמת, וחנה ארנט במובן הפוליטי, ההיסטורי, הזמני, עם העוגן בתופת, בשנת 43, אומרת, המילה, רפיוג'יז, פליטים, השתנתה, ואני חושבת שאנחנו מדברים בתוך, בלב ליבו של הרעד הזה, של השינוי, של השפה, ומכאן של המשמעות, ומכאן של אמיתות חיינו. ומרזוק, העדת על זה בעצמך, על ההתכנסות, על ההתבודדות, שאמרת אני יושב וחושב מחדש על חיי. כן, אנחנו נמצאים בתוך הרגע הזה, שהוא בדיוק, הוא מבט לאחור, אבל מבט לאחור מתוך המסורות של מאשת לוט ועד אורפאוס, כן, מבט לאחור שיש בו שבר. מתברר שכאילו המלחמות מעוגנות במסורות, בכל המסורות כמעט, גם הדתיות, גם הלא דתיות, בכל התרבויות, אבל כמובן גם ההתנגדות למלחמה מעוגנת בתוך המסורות. וכל המסורות שהבטיחו לנו, כולל המסורות המודרניות של המדינה ושל המדינה המודרנית והלאומית, והטריטוריאלית, גם הן מסורות שהחזיבו, לכן אני מנסה להביא את איך היית אומר, את המסורת הביקורתית, שמסתכלת על כל המסורות שאנחנו חיים בתוכן, ואנחנו תוצר שלהם באופן ביקורתי, ואני מתייחס עכשיו לדברים שאביטל אמרה לגבי איך אנחנו בדרך כלל מגדרים זהויות, אז בדרך כלל המסורת היא להגדיר זהות לפי זיכרון היסטורי. ואני אומר, גם המסורת הזאת לא עובדת, גם המסורת הזאת חורקת, גם המסורת הזאת יש לה לפעמים תוצאות מחרידות. ולכן אני הייתי אומר, דווקא אני מציע מסורת אחרת להגדיר את הזהויות באותם ערכים שאנחנו מאמינים להם, בהם, באותו תרחיש שאנחנו מדמיינים לעצמנו, אותו עולם, אותה מציאות אחרת, אותו סוג של יחסים ביני לבין האחר, דווקא אלה הדברים שיגדירו אותי יותר מאשר המסורת שאני שייך לה בקבוצת השיוך שלי. ומתברר שיש גם מסורת לשונית, לא, אני מתנגד באופן נחרד, זאת אומרת, איך
איך הלשון מגדירה מלחמות, איך הלשון מגדירה את האחר. יש מסורת. המסורת הזאת מעוגנת במלונים, בשימושים היומיומיים, אפילו יש פיתוחים לזה וזה. גם פה אני צריך להתנגד, גם פה אני צריך להיות ביקורתי, כמו שאמרת לילך על השימוש במונחים מחרידים, כמו לשטח ולעלים ולחסל וכל הדברים האלה. גם לשפה אני צריך להתנגד, למסורת הלשונית הזאת, גם בערבית, זה לא רק בעברית, אבל גם בכל שפה אחרת. צריך, הייתי מסכם את זה שכאילו בכל המסורות, גם המסורת הלשונית, יש איזשהו כוח, יש איזשהו כוח מעצב, מארגן, מכוון, מעצב התנהגות של אנשים. לכוח הזה אני צריך להתנהג. אני מביא את המסורת של ההתנגדות, את המסורת של הביקורת, את המסורת שהיא מפרקת את הדברים, את המסורת שהיא בוחנת אותן, היא לא מקבלת אותן, היא לא צייתנית, מבקרת. אני במקום הזה של לא לציית למסורות אני מדבר. ולכן מה שתמיד חשוב לי, כשמדברים איתי על זהות, או מבקשים ממני להגדיר זהות, אני לא מגדיר את זה לפי המסורת של קבוצת ששיוך, אלא לפי התפיסה שלי, שאני צריך להגדיר את הזהות שלי דווקא בעיקר לפי הערכים שאני מאמין בהם. תודה מרזוק. אביטל, רוצה להוסיף? אני רק רוצה להגיד, אני מאוד, כן, אני מקשיבה למה שמרזוק אמר ולמה שלילך אמרה, ואני מאוד, כן, מסכימה ומזדהה עם התחושה של השבר אל מול המסורות. אני רק רוצה להגיד למרזוק שאני חושבת שאחת החוויות המדהימות של המלחמה הזו עבורי ועבור רבים אחרים, אני חושבת, היא בדיוק הדבר הזה של גם המסורת הביקורתית, כן, שאנחנו אומרים, טוב, אז היהדות המסורתית, אנחנו לא יכולים, כן, אנחנו לא מזדהים עם הדבר הזה, עם חלק מהמקורות, אז אנחנו נפרש אותם ככה. מה שיש לנו, הכוח שיש לנו, זה המסורת הזו של הביקורת, של הפילוסופיה, של ההתנגדות, וכן, המחשבה הפרוגרסיבית שמאפשרת לנו לפרק את הדברים. אבל אותה, אני חושבת שיש איזו נקודת שבר בהתמודדות גם עם זאת, כשדוברים מרכזיים של המסורת הזאת, לפחות שחשבנו שאנחנו מזוהים איתה, אני מדברת על מה שקורה באוניברסיטאות בחו"ל, פתאום הבנו שאולי אנחנו לא חלק מהמסורת הזאת, פתאום אולי אנחנו לא עורכים רצויים בתוך המסורת הזאת, וזה מחזיר, כן, לשאלות של זהות, של, כן, של, ולהבדל הזה בין זהות לזיהוי, כן, של הזהות לעומת האופן שבו אחרים, כן, מזהים אותך ומקבעים את הזהות שלך בתוך מסורת מסוימת, גם אם אתה לא מרגיש חלק ממנה. ואני רק רוצה, אני מצביעה על זה לא בשביל להגיד שאנחנו צריכים לזנוח, לא את זה ולא את זה, אלא בדיוק להצביע על הדבר הזה, שבסופו של דבר המסורות כולן מאכזבות. כל אחת ואחת מהן אפשר למצוא את הנקודות שבה הן מאכזבות. תהיה זאת המסורת היהודית, המוסלמית, הנוצרית, הפילוסופית, לא חשוב. ושאין לנו שום דבר חוץ מהן, כן? זה כמו הורים כאלה מכים שאנחנו נאלצים לחזור. ולקחת את מה שאנחנו יכולים ולעבוד עם אבני הבניין האלה בשביל למצוא אולי משהו חדש, כי בסופו של דבר זה מה שיש, כן? את אבני הבניין האלה, קצת כמו השפה. אז אנחנו נזרוק את אבני הבניין האלה של לשטח ולהרוס, אבל אנחנו לא רוצים לזרוק את כל המבנה, כי לא צריך לזרוק את כל החבילה של הלגו, אפשר פשוט לזרוק כמה אבנים ולהמשיך לעבוד עם הלגו, כי אין לנו משהו אחר. אחרת אנחנו נסוגים לשתיקה, אי אפשר לדבר. אוקיי, תראה, יש דרישה אולטימטיבית כמעט מכל אדם עכשיו, מאיתנו, להיות שייך לצד בין הצדדים. ואני אומר שדווקא בזמן הזה,
אני לא רוצה להיות שייך, לא במשמעות שאני בורח בזהותי, לא, כי אני חושב שהיא לא מספיקה בשביל לקיים את השיח הזה. כן, נכון. כאילו הם יחייבו אותי לבחור בין זהותי לערכיי, במובן זהותי קבוצת שיוך שלי, אני תמיד אבחר בערכים שלי, לא אכפת לי אם אני לא שייך. אני לפעמים מתכוון לא להיות שייך, כי זה הדרך שלי להציל את צלם אנוש האישי שלי. יכול להיות שזה אנוכי, אבל זה דרכי לנהל את חיי. זאת אומרת, לא תמיד אני רוצה להשתייך, אני לפעמים רוצה לברוח מההשתייכות שלי, כי היא בעייתית, כי אני ביקורתי כלפיה, כי אני לא מסכים איתה, כי אני צריך להגיד לה, מספיק, תעצרי שם, אני לא הולך איתך יותר, אני הולך לי. אחרת, ההשתייכות הופכת להיות משהו שהוא גם בולע אותנו. אני לא רוצה לבלע, אני רוצה להיות נוכח, מראה פנים, אני רוצה להיות ככה, עם נוכחות שלי, עם האמרה הזאת, גם בתוך קבוצת השיוך שלי, ואני חושב שזה האתגר הגדול של כל אחד ואחד מאיתנו. תודה רבה. אנחנו כמעט כמה דקות, ובתור איזו, בתור אפילוג, נשימה יותר קצרה. אמרנו לשוחח כשעה כדי לא להכביד עליכם הערב הזה. אצלנו במושג השכנות. כשהקשבתי לכם ודיברנו, ונזכרתי בדמותו של אברהם, אברהם, לא של העקדה, לא של ניסיון האסירי. אברהם הצעיר שחוצה את עבר הנהר ונעשה עברי. וגם פליט בא אליו להגיד לו, והעברית יש לה גם פליטים במבחן השיבולת על מעברות הירדן. כלומר, משהו מן השבר, מן הקרע, מן המעברים, שהם תמיד הרי אסון, כתובים בעברית. גם מן, משהו מן ההסתלקויות, מן הכפירה, לא מיד במובן התיאולוגי, ההתבודדויות, בוודאי תחושת הזרות בלב קהילה, היא גם של העברית. אפילו דוברים המובהקים ביותר שלה, נשאול לרגע אחד גם על הנביאים, אבל גם אל המוקדמים יצטרכו להתבודד, לשבור כלים או צלמים כדי להיות עבריים. אז משהו מן הדיבור הזה, יש בו של העברית אם הוא ראוי, והוא ביקורתי או תובע צדק, אז הוא גם קרוב במשימה הקשה הזו, של עת מלחמה, שעידה שלמה מתכנסת וברור מאליו, אם זו סקילה או חורבן של, או הפלת חומה או חורבן של עיר, יש העומדים מנגד, לא בהכרח להצדיק את עצמם בלבד. הוא גם מסורת, ונדמה לי שיהודים גרמנים, כאשר הם התייאשו עוד בטרם שנות הרדיפה בגרמניה, סביב 1900 או לקראת ערב, או לקראת מלחמת העולם הראשונה, מן הרדיקליזציה הלאומנית שתקפה אז את עמי אירופה, אז הם נסוגו או פנו לאחור או התקדמו לתחומה של המסורות הללו, דווקא המסורות השבועות. לא ממש יש לנו מה ללמוד מהן, אלא אפשר להסתכל ללמוד גם מזה. אבל כאמור, על השכנות, כי אברהם הוא גם שכן. לא ברור שאברהם אברהים, כן? יש משהו במאמץ שלו שהוא מתיישב ועוקר וחוזר, להיות בשכנות עם בני הארץ, ולא רק לרשת אותם מהם. מה דעתכם על על הפיגורה הזו, על הדמות הזו של שכנות, אפילו הייתי מעז לומר, שכנות טובה, כן? אולי אני מבקש יותר מדי, אולי הייתי זה נכון, אבל לשקם שכנות במראה פנים, ובשיחה. אני מחייכת גלילי, כי אתה דיברת על אברהם, ואני תוך כדי פתאום, אני לא יודעת מאיפה צץ לי זיכרון, חפשתי את זה עכשיו אולי אני אשים את זה פה בצ'אט לכולם, שניונת. נזכרתי בשיר הזה של איציק מנגר,
על ישמעאל. הזכרת את אברהם, אז חשבתי על הבנים של ישמעאל, של אברהם, שאנחנו פוקדים אותם, את שניהם, כל אחד בתורו, נעקד עכשיו. ועל המקום הזה שבו איציק מנגר, כן, אולי גדול משוררי היידיש, אבל לילך בטח תדע למקם אותו יותר נכון ממני בהיסטוריה של הספרות היידית, לא העברית. משהו ביכולת הזאת של ההזדהות שעבד לנו בתוך הריבונות. אם מדברים על מסורות, אז היכולת הזאת, כן, להסתכל על ישמעאליק ולראות אותו כאילו שזה יצחק עלה, ולהבין שזה אותם פנים, כן, שני הבנים, ושהגר היא גם דמות להזדהות איתה. דרך אגב, בהיסטוריה היהודית הרבה מאוד קהילות יהודיות הזדהו דווקא עם הגר, כן, הגר, הפליטה שנודדת במדבר, וככה. יש לי כמה דוגמאות, אבל מאחר שאין לי כאן את הטקסטים, אז אני לא אביא אותם, אבל גם מימי הביניים וגם מאוחר יותר, כן, יהודים שהרגישו עקורים, הזדהו מאוד עם הדמות של הגר, הרבה יותר מאשר עם הדמות של שרה הגבירה, כן, עם הדמות של השפחה המגורשת. אז לגבי השכנות, אני חושבת ששכנות מתחילה כן, ביכולת הזאת של להבין שהילדים של השכנים והילדים שלך הם אותם ילדים. תודה, אביטל. אני מילה אחרונה ממש ברצף אחד איתך ועם איציק מנגר על מסורות באיזה סנטימנטליות שמתעוררת אצלי. איציק מנגר הוא גם בעל השיר "The Golden Epave" וטווס הזהב, שאף ומחפש את דינך תיקטג, את ימיה, אתמול. והוא שואל את הפרש הטורקי על הסוס, אף מזרחה, איפה ימי האתמול, ושואל את המלאך על הספינה, היכן הם ימי האתמול, עד שבסוף השיר הוא מגיע אל האלמנה הבוכה על הקבר, והיא אומרת לו, כאן הם ימי האתמול, כלומר, קבורים באדמה. אז זה אולי לסיכום, עקת המסורות, לפי איציק מנגר, אחרי המלחמה, אחרי מלחמת העולם השנייה, עם דינך תיקטג, תג, ימי או אתמול. השכני שלי ברעיון או בעבודה שהם יהודים, התקשרו אליי בצורה ככה מעוררת תהייה בימים שאחרי השביעי לאוקטובר. ואני קלטתי את הרצון, את לדבר, וכאילו אלה שכנים שלי גם בחדרים במכון הרטמן שעובדים איתי באותו מפלס, והרגשתי שאני צריך לקבל את השכנים האלה אליי במובן של לשמוע, גם לשמוע את מה שהם לא אמרו, שזה הפחד שלהם והרצון שלהם דווקא להתגבר על הפחד הזה באמצעות דיבור, באמצעות נוכחות אצל השכן הזה שזה אני. זה מזכיר לי שני אירועים שהיו לי עם יהודים. אחד, כשאני עבדתי באיזשהו ארגון לייעוץ לארגונים לחברה אזרחית, בא בחור יהודי חדש, מומחה לנושא סביבה, ואז הוא פגש אותי שם במסדרון, הוא אומר לי, מזלוק, זה אתה, אני שכן שלך. אמרתי לו, אבל אין לי שכנים יהודים. הוא אומר לי, לא ממש שכן ביישוב, אני ביישוב שכן, שזה כפר קרם מהרל. אז אני אמרתי לו, עודד, זה לא קרם מהרל, זה אקזם.
אבל בכל זאת, אתה יודע מה, זה בסדר גמור. בוא תשתה קפה, עשיתי קפה, דיברנו קצת, ושאלתי אותו שאלה שבשבילו הייתה משמעותית. בשבילי הייתה מין כזה של, נו, לנהל שיחה עם אדם שנפגשת איתו פעם הראשונה, ואז שאלתי אותו, טוב, באיזה בית אתה גר? של דר עבדאללה ושל דר סייף. אלה התושבים הפלסטינים שהיו בכפר אקס. ואז הוא כזה נרתע, ואחרי שלוש שנים, ארבע שנים, היה דיאלוג פנימי בתוך הארגון, ואז הוא אומר, עכשיו יש לי התוודאות, ואני מתכוון, אני מכוון אותה למרזוק, תראה מרזוק, אני החלטתי לצאת מהבית איפה שאני גר, קניתי חלקת אדמה חדשה שלא הייתה שייכת לפלסטינים, בניתי בית על ערכי הסביבה הירוקה, בית ירוק, ואני, אתה יודע מה, אני בפני הקבוצה, אני מזמין אותך לחנוך את הבית איתי, ואני נעניתי. אז כאילו, זה הדבר שקצת מטלטל, אבל עדיין אני שמתי יותר על האדם מאשר על הנסיבות. כי אם האדם הזה ניסה לתקן, אז אני חייב לקבל אותו ולחבק אותו ועוד, ואנחנו עדיין ביחסים עד היום הזה, יחסים של שכינות. וזה זה, זה סיפור אחד. ובביקור אחרון של עמית יהודי שגר בהתנחלות, הוא ביקר אצלי, שתה קפה, דיברנו שלוש ארבע שעות, ובסוף הוא שאל אותי שאלה אם אני מוכן לבקר אצלו במידה והוא יזמין אותי, כי הוא יודע מה אני חושב על בפעל ההתנחלות. ואני אמרתי לו שאני, בשביל הדיאלוג והשיח שמתקיים בינינו, אני מוכן גם כאילו לעבור על חוק ששמתי לעצמי ולבוא אליו, כי הוא גם כיבד אותי בנוכחות בבית שלי עצמי, ואז אני קיבלתי את את ההזמנה שלו ברצון, ואני עומד לבקר אצלו בתור שכן, או בתור מישהו ששותפתי לי בסיפור השלישי שאני כתבתי עליו, או בנרטיב השלישי שכתבתי עליו בפואמה שלי, שהוא נרטיב שיכיל את שני הנרטיבים, וזה דרך שלי להציע לשכנים שלי כדי לקיים איזושהי שכנות סבירה, טובה, תקינה. תודה רבה מרזוק. נראה שבדברים האחרונים הגענו לבין חתימה של מאמר על הכנסת אורחים, שזו גם מצווה גדולה. אני רוצה להודות לחברותיי שרון לבנה ו... רן אהר בן דוד, שאני זוכה לראות את מראה פניכם הערב, בדרך כלל אני לבד עם הדברים בפאנלים של מכון נובל. על זה שיזמתם ואפשרתם לנו להיפגש הערב, למרזוק, למטפל ולילך, שלנו להזמנה, ודיבור יפה כל כך ודברים חשובים. ולכן קהל יקר, שבאתם הערב הזה להיות לנו כשעה אחת, באמת מייחלים לימים טובים יותר, ואין קשה לראות מאין יבואו, חובה שיבוא, ונראה שלום על הארץ. תודה רבה לכם. תודה.